שלום, לי קוראים תנחני, אני פניתי לעמית בשביל קורס דיגיטלי בעיר דוד, ועמית הגיע לצלם אותי. אני חשבתי על דברים מאוד מאוד בסיסיים כשפניתי אליו, ובמהלך הצילום נחשפתי לאפשרויות מאוד מאוד מעניינות, מאוד מרתקות מבחינה מקצועית, שלא הכרתי, לא ידעתי, לא חשבתי לפני. מעבר לצילום, העריכה עצמה, עמית היה מדהים, מדהים מבחינה מקצועית. דבר נוסף מעבר לחוויה המקצועית שהייתה לי עם עמית, זה חוויה האנושית. עמית הוא אדם נפלא, איש יקר, היה כיף מאוד לעבוד איתו. ואני חושב שמקצועית ואנושית, שזה אני חושב הדברים הכי חשובים שצריך כשעובדים עם בן אדם, רק מהבחינות האלו שווה מאוד וכדאי לעבוד עם עמית.